היוש, היום אנחנו נתפור מכנסיים מאוד מיוחדים בגזרה שהיא קלה לביצוע מבחינת תפירה, אבל יש לה טוויסט מעניין, טוויסט תרתי משמע, והמכנסיים האלה הם בסגנון לוז עם ברכיים תלויות, עם הרבה מאוד רבידה, הרבה מאוד עודף בד בברכיים. עכשיו המכנסיים האלה קיימים אצלי במגוון גרסאות. אני הלכתי על כל הבדים שהם בדוגמת פסים, בין אם מדובר בפסים מודפסים, לבין אם מדובר בבדים חורפיים יותר, שבהם הפסים הם חלק מההריגה של הבד. שימו לב, בחלק מהבדים אני ממקמת את הפסים נגד החוק, זאת אומרת נגד הכיוון, והגזרה הנ"ל מאוד עוזרת לנו לשמור על הצורה של המכנסיים. אני אסביר את זה בהמשך גם תוך כדי הגזירה והתפירה. כן, אני אראה עכשיו איך אנחנו נגזור את המכנסיים לפי הגזרה המוכנה. הגזרה מגיעה אליכם, הגזרה עבורכם מגיעה אליכם בתוך קופסת קיט, יחד עם הבד שהוא כבר גזור למידות האישיות שלכם, כמו בכל הקיטים שלי. זאת אומרת, תצטרכו לשלוח לי את המידות. יש סרטון כאן בדיוק בערוץ היוטיוב שלי שמראה בדיוק איך עושים את זה, איך לוקחים את המידות הדרושות, ותצטרכו לשלוח לי את המידות. רצוי מאוד בצירוף של שתי תמונות, תמונת חזית ותמונת צד, ואז אני אדע לגזור לכם מכנסיים בדיוק למידה האישית שלכם, ותוכלו לתפור אותם לעצמכם וליהנות מהם. בעיקרון החוק אומר שהגזרה אמורה להתמקם לאורך הבד, זאת אומרת אורך הבגד עם אורך הבד, זאת אומרת במקביל לחוט השני, לחוט החזק של הבד הארוג וגם סרוג, וזה אומר לאורך האמרה. זה מה שהחוק היבש אומר, מה שנקרא כלל אצבע, שאפשר ברגע שיודעים אותו וברגע שיודעים מה ההיגיון מאחוריו, אז אפשר גם להפר אותו, או אני לא אגיד להפר, אבל לשחק איתו. אחרת איך היו נולדים כל הדגמים עם גזירה באלכסון, גזירה נגד הכיוון לפעמים, ואחת הדוגמאות של הגזירה הזאת, שהיא לא חוקית כביכול, אני אראה היום. דיברתי על זה גם קצת בסרטון של נחלת בנימין חלק 2. סרטון שבו אני קניתי בדים בנחלת בנימין 36, זה אחד הבדים אגב, ואני מסבירה כיצד המיקום של חוט הלייקרה משפיע על הבחירה שלכם, או פותח לכם אפשרויות בחירה של לאיזה כיוון לגזור. כשמדובר במכנסיים, החוק מאוד מאוד מחמיר. מן הסתם, אם לא נגזור את המכנסיים לפי החוק הזה, של לאורך חוט השני, אז המכנסיים שלנו יחטפו ברכיים, כן? ברכיים כאלה מעוגלות, בולטות בהתאם לבליטה של הברך, וכמובן יחטפו גם בליטה בטוסיק. אלה דברים שהם מתעוותים והכביסה פחות משפיעה עליהם גם. כמובן, תלוי בסוג הבד ובסוג הכביסה, אבל בעיקרון אלה עיוותים קבועים שהבגד יחטוף אחרי כמה פעמים של לבישה, וזו אחת הסיבות העיקריות למה לא כדאי לגזור בדים נגד החוק. אבל אנחנו רגילים שבבגדים שלנו ברוב המוחלט מהמקרים הלייקרה ממוקמת לרוחב, נכון? כדי שהבגד ימתח ויהיה לנו נוח ללבוש אותו, הלייקרה ממוקמת לרוחב. על פי אותו עיקרון, כשאני לוקחת בד שבו הלייקרה ארוגה לאורך, זאת אומרת חוט הלייקרה הוא חלק מחוטי היסוד של הבד, אני יכולה, במיוחד אם הדוגמה מתאימה לי פה, אז זה בהחלט רצוי מבחינתי, למקם את הגזרה של המכנס שלי לאורך הפסים, זאת אומרת נגד החוק בדיוק, לרוחב הבד. אבל עשיתי כאן גם טוויסט, זאת אומרת, אם את החלק האחורי של המכנס אני מיקמתי, גם שימו לב שאני כן ממקמת עם החץ של חוט השני, זאת אומרת אני מתייחסת לחץ של חוט השני עבור חוט הערב, כן, יש T ויש ערב, זאת אומרת
החוט היסוד, החוט החזק, אמור היה להיות ממוקם ככה, ועכשיו הוא יהיה ממוקם ב-90 מעלות אליו. ולמה אני עושה את זה? א', אני רוצה את הפסים, לאורך, כן? ב', אני רוצה את המתיחה לרוחב, זאת אומרת המתיחה בתפיסה הקלאסית שלנו, והיא בעיקר תהיה אצלנו במכנס הזה, בעיקר תהיה אצלנו בטוסיק, בחלק האחורי של המכנס, ותכף גם תראו למה. אני גוזרת כאן עם התוספות של התפרים, גוזרת את הגזרה שלי, ועכשיו אני גם ממקם את החלקים של הגזרה הקדמית, של החלק הקדמי של המכנסיים. אני אנסה לעשות את זה בחיסכון, זאת אומרת לגזור חלק ועוד חלק, ולא לגזור כפול, כי מדובר בגזרה שהיא בצורת קשת. אז אם נגזור את הגזרה על בד כפול, יצא לנו בזבוז יחסית של בד, תלוי כמובן ברוחב הבד ובכמה בד יש לכם. אם יש לכם בד ואתם מתכוונות לייצר ממנו 20 זוגות של מכנסיים או 50 זוגות של מכנסיים, אז כנראה שאפשר למקם את זה בצורה קצת יותר חסכונית כשמדובר בכמות. אבל כשמדובר בזוג מכנסיים יחיד, אני מעדיפה להראות לכם איך עושים את זה בחיסכון. זאת אומרת, אנחנו ממקמים את הגזרה בצורה כזאת, שימו לב, לפי הסימון של חוט השני, החלק העליון של הגזרה, איפה שנמצא החתך של הכיס, לפי הסימון של חוט השני, תמקמו את הבד לפי הפסים. חוט השני, החץ, עם כיוון הפסים של הבד, כמו שאמרנו, הפוך מן המצופה. ומיקמנו, ועכשיו אנחנו נגזור. אז עכשיו יש לי את שני החלקים של החלק הקדמי, ועכשיו שימו לב, כן, הגזירה של הבד כאן היא סופר בזבזנית, אבל, הנה שאריות שנשארו, אבל, אל דאגה, אצלי בסטודיו הכל הולך למטרות טובות. זאת אומרת, ליצירת בגדים קודם כל. דברים שנשארים, אף פעם לא נשארים בודדים ולא לשימוש, כי תמיד יש לתלמידות, תמיד מישהי תתלהב מהשארית של הבד, ואם זה מתאים לגודל שלה, וגם ככל שיש יותר אנשים, אז יש יותר מוחות יצירתיים שישתמשו בעבדים וישלבו אותם אולי, זאת אופציה אחת. אופציה אחרת, אפשר ליצור מכאן דגם שלם, אפשר לעשות כאן, להשתמש בחלק הזה, ליצור וסט או ז'קט קצר, אפילו תואם למכנסיים, זה טיפ, אם קניתם בד ברוחב 1.5 מטר, אפילו 1.40 מטר, תלוי במידה שלכם כמובן, אבל ייתכן שמהצד, בצורת הגזירה הזאת, יישאר לכם הרבה בד. לזוג המכנסיים האלה, עם השארית העצומה הזאת, לשימוש בהמשך, אתם תצטרכו משהו כמו 2 מטר בד, תלוי במידה שלכם, ייתכן אפילו 2.5, אפילו 3, יכול להיות 3 מטר בד אפילו תצטרכו, תלוי במידה שלכם כמובן, ובגובה שלכם. אז כן, יש הרבה מאוד בד שהמכנסיים האלה מבזבזים, אבל הם שווים את זה. וכאן שימו לב, כשאני רוצה לגזור עוד חלק, הרי החלק הזה יהיה מראה עבור הרגל השנייה, אז הוא צריך להיות גזור בצורה כזאת. זאת אומרת, אני מניחה את הגזרה הפוך. אוקיי? גם אם זה יוצא לי קצת בזבזני, אני יכולה קצת לשחק עם העניין הזה ולהביא את המכנסיים לכאן. אוקיי, אבל זה לא חוסך לי. התחרטתי, אני בכוונה מראה את כל המניפולציות. כן, וגם כאן בבקשה
תקפידו לשמור על חוט השני. במקרה שלנו הוא לא שני, אלא פשוט הפסים של הבד, אלא לא חוט שתי, אלא חוט ערב, ועליו אנחנו נשמור פה על הכיוון. מדובר בפסים, אז ממש תתאימו פסים, זה יקל עליכם לאחר מכן בהתאמת פסים בתפירה, שזה בעיניי דבר מאוד מאוד חשוב ומבדיל בין בגד מושקע במקרה הזה לבין בגד פחות מושקע. ועכשיו אני אגזור את העתק מראה של החלק שלי, וכמובן נמקם גם את השני באותה ההזדמנות. נמקם אותם אחד בתוך השני, נראה אם הם מסתדרים ככה בצורה כזאת, והנה יצאו לנו מכאן שני החלקים של החלק הקדמי של הרגל השנייה. אופס. יש, גוזרים. שימו לב, אחד שמאל, אחד ימין. כן, הם הולכים לכיוונים שונים, מראה. כמובן שלפני התפירה נצטרך לפרק את הגזרה ולאחסן אותה בצד. במידה ונרצה להשתמש בה שוב, אז אני ממליצה מאוד לאחסן את הגזרות בתוך שמרדף או תיקייה קשיחה, כדי שהם לא יתקמטו. מדובר בגזרות על בד, הן לא לנצח, מדובר בבד בחומר צלולוזי מתקלה, זאת אומרת באיזשהו שלב הוא פשוט יתפורר ויעלם, אבל בדרך כלל אם שומרים את זה במקום קריר ומוצל, אז הגזרה תחזיק לכם כמה שנים. אם הגזרה ממש חשובה לכם ואתם רוצות אותה קבוע, בדרך כלל עושים את זה עם גזרות בסיס ולא עם גזרות של דגם מסוים, אבל שוב זה עניין של בחירה. ייתכן ותצטרכו, תרצו לעשות את הדגם הזה בעוד כמה שנים, אז תרצו לשמור, אז פשוט תעתיקו את הגזרה בפלסטיק. פלסטיק לשמחתנו ולצערנו כאחד הוא די נצחי, מחזיק מאוד שנים. אז שמרתי את הגזרות, כן, גם של החלק האחורי, ואנחנו ניגש למלאכת התפירה. אז כמו שאמרנו, יש לנו שני חלקים קדמיים שני חלקים אחוריים וארבעה חלקים קדמיים, זאת אומרת לכל רגל שני חלקים תואמים, ותראו יש לנו הרבה שאריות. עכשיו השאריות כאן הן משני סוגים. כמו שאמרנו, השארית המאוד מאוד גדולה, שהיא בהחלט תהיה שימושית גם בהמשך. אפשר, מי שרוצה להתאים פסים וליצור תפר, עוד תפר נוסף באמצע המכנס באזור הברך, אז אפשר אפילו להשתמש חצי חצי בגזרה הקדמית, להניח אותה בצורה מאוד מוקפדת, להתאים פסים, לתפור בצורה מאוד מאוד מוקפדת, כי מדובר בתפירה נגד הכיוון של הלייקרה. שימו לב, זה טכנית לא כל כך קל, אבל מי שמנוסה בתפירה יכולה לעשות דבר כזה, סתם עצה, טיפ מה שנקרא, לייפחק, איך להשתמש בשארית המאוד מאוד גדולה הזאת של הבד. אני במחשבה הראשונית שלי, כמו שאמרתי, הייתי עושה מזה וסט או ז'קט קצר, קרופ, ואז יהיה לנו סט. ולכן הכדור הוא במגרש שלכם, הלקוחות היקרות שלי. וזה הרבה פעמים קורה שמישהי מזמינה מכנסיים ועל הדרך היא מזמינה גם גופייה או חולצה או וסט בתור התאמה כדי ליצור סט, למי שאוהבת סטים. כמובן שמדובר גם בשאריות קטנות יותר, אז אני אגלה לכם שבסטודיו שלי יש מסורת ארוכת שנים שאני מוסרת את השאריות למעצבת בובות נפלאה ואומנית בחסד, אישה מאוד מאוד מוכשרת שהכרתי אותה במקרה, ומאז אנחנו חברות טובות. היא באה מדי כמה חודשים לקחת אצלי שק או שניים של שאריות בדים, והיא הופכת את השאריות היפות שלנו האיכותיות לבובות נפלאות. אני מתייגת אותה כאן כמובן בסרטון בתגובה הראשונה, או אם אתם רואות את הסרטון ביוטיוב, אז בתיאור של הסרטון, בשם של הסרטון, יש את הטאג, את השם של הבחורה שאפשר למצוא, את הפריטים שלה גם באצי.
היא ממש ממש מדהימה, ויש לה בובות מאוד מאוד מיוחדות. קוראים לה טאטה דולס. לחברה קוראים טאטה דולס. אז אני מוסרת את השאריות, וכמובן שילדות אצלי, ילדות שלומדות אצלי בסטודיו, מוזמנות והן עושות את זה מלא. יש לי 3 סלים של שאריות איכותיות, והן עושות דברים מדהימים משאריות, לומדות לשלב חומרים גם על פי סוג, לא רק על פי צבע, ויוצרות דברים מיוחדים מאוד על פי צו הדמיון שלהן בלבד. אני מלמדת רק את הטכניקה, את הדמיון, הן מביאות מהבית וממש ממש מהממות. מדי פעם אני כמובן שמה את התמונות של היצירות שלהן בעמוד הסטודיו שלנו אטליה ובעמוד האינסטגרם של אטליה. אז עד כאן על השאריות. דבר ראשון, אנחנו נחבר את החלקים הקדמיים, שיהיו לנו חלקים קדמיים שלמים. זאת אומרת, ניקח חלק קדמי צד עם חלק קדמי אמצע, ונניח יפה ליפה, חלק קדמי אמצע, חלק קדמי צד, הנחתי יפה ליפה. איך אני יכולה לראות שזה אכן תואם? אני יכולה לראות שהפסים כאן בהתחלה הם תואמים, ברגע שזה מתחיל להתעכל, אחר כך באיזשהו שלב הפסים כבר לא תואמים כי מדובר באלכסון, אבל האורך של החלקים כן אמור להיות תואם וגם הצורה. שימו לב, אנחנו תופרות על הקשת. ואני באה לתפור במכונה. שימו לב, לא להיבהל מזה, ההפך, זה נכון, כי קו המותן של המכנסיים הוא אף פעם לא קו ישר, הוא לא קו שעומד ב-90 מעלות לקו הצד. זאת אומרת, הנקודה של המותן הקדמית, נקודת הפופיק, היא יותר נמוכה מאשר הנקודה האמצעית של המותניים בחלק האחורי. מובן העניין הזה, כן? זאת אומרת, קו המותניים שלנו הוא לא מקביל לרצפה, במילים אחרות. לכן גם יש כאן אלכסון. ברגע שאני אקפל את זה, שאני אפתח, שיהיה לי חלק שלם מוכן, תפור, אז אני אראה פשוט אלכסון רצוף. לכן לא לחתוך כאן, זה לא עודף. אנחנו פשוט תופרות תפר של סנטימטר מהקצה. מי שיש לה הסברים, מי שיש לה סימונים במכונה, אצלי זה באינצ'ים, כן? אז החצי אינץ' זה בערך מה שאני תופרת, זאת אומרת זה סנטימטר וקצת, 1.2 בערך. אני פשוט תופרת תפר ישר. מי שזקוקה לסיכות כמובן מוזמנת לשים. אני משתדלת גם להתאים את הפסים כל עוד אפשר, זאת אומרת בתחילת העיכול של הברך כאן הפסים יהיו עדיין תואמים, ואחר כך בתוך הרבידה הם כבר הולכים ומשתמשים, אבל זה פחות קריטי לנו במקרה הזה, וגם אי אפשר אחרת בחלק מהפסים. אבל אני משתדלת, שימו לב, הבד מאוד מתיח, מלשון נורא מתיח, באזור של הגזירה באלכסון, במעגל. לכן לא למתוח את הבד, אלא לתפור על המנוחה שלו. הוא כבר ימתח בעצמו. ראיתם איזה גל נחמד פה? גל עדין, זאת אומרת, זה גל שאנחנו נוכל לחיות אותו בהחלט בשלום. פשוט נעשה כאן גם אוברלוק כמובן, שיתפוס וייצב את התפר הזה. מחט בעובי 90 תתאים כאן. מדובר בבד אריג, אז כל מחט לא מיוחדת, מחט אוניברסלית תתאים. וכמובן באותו האופן אני תופרת את החלק השני, את הרגל השנייה. ואחרי שחיברנו את כל הכיסים, זאת אומרת כל חלק, כל אחד מתוך 4 מקבל את החלק שלו של הכיס. אז אחרי שחיברנו את הכיסים, עשינו עיבודים לכל התפרים שעשינו עד עכשיו. זאת אומרת, לתפרים האלה שהם הקשת של הברך, לתפרים של החיבור של הכיסים,
וזה מה שיש לנו עד עכשיו. עכשיו אנחנו נתחיל לחבר. קודם כל נתחיל לחבר את הכיסים עם עצמם. חלק קדמי לחלק אחורי. העיקרון הוא יפה ליפה. זאת אומרת, אני מניחה את המעגל של הכיס בצורה כזאת, שזה יצא לי תואם בדיוק, ופחות או יותר זה מה שמעניין אותי כרגע. לא מעניין אותי שום התאמה כאן. תאמינו לי שאם עד עכשיו עשיתם הכל ישר, הכל תואם פיקס. אנחנו מחברות רק את המעגל, רק את החלק הזה. זאת אומרת, עד הפינה, רק את החלק המעגלי. אני מראה איך אני תופרת במכונה, תכף. חלק שני, הרגל השנייה, כמובן אותו הדבר. האלכסון הקדמי של הכיס, במצב המוכן הוא כמובן יהיה פנימי. העבד הזה, וכאן אנחנו נחבר עם סיכות ונתפור רק את המעגל. עכשיו אנחנו נוסיף למכנסיים שלנו כיס צדדי, כזה כיס אלכסוני, ואת הכיס הזה שאני מראה זו רק אחת השיטות כמובן, והשיטה הזאת היא יותר פרי סטייל מאשר שיטה מדעית או שיטה מובנית כלשהי. היא שיטה שפשוט מבוססת על היגיון, כי אני רוצה להראות כאן את ההיגיון. זה הכיס שלנו, הכניסה לכיס, זאת אומרת האלכסון, איפה שהיד נכנסת, בצד הגוף. אני מניחה את הפסים, אני מניחה את החלק הקדמי של המכנסיים, את החלק המוכן, כמובן אפשר לעשות אותו הדבר עם הגזרה. אני מניחה את החלק המוכן, פס לפס, רצו שהפסים כאן יהיו תואמים, ואני מסרטטת קו. אני מסרטטת שוב על חתיכת הבד הנוספת, אפרופו שאריות. עכשיו כאן אני משלימה, אני ממשיכה את הקו העליון של המכנסיים, ומשלימה את הצד. עשיתי כאן קצת עיכול, אפשר לעשות קו ישר ואפשר לעשות עיכול. רצוי עיכול, כי העיכול שהוא סנטימטר בלבד, סנטימטר הפרש בין לסרטט קו ישר לבין לעשות עיכול של הצד, מי שמכירה את גזרת בסיס של מכנסיים או של חצאית בסיס, אז יודעת על מה אני מדברת. צריך גם עיכול לצד, לירך. העיכול הזה יכול להיות סנטימטר, יכול גם סנטימטר וחצי, תלוי במידה ותלוי גם בדגם המסוים. אז אני עשיתי קצת עיכול, זאת אומרת זה לא קו ישר, ועכשיו אני מורידה את החלק הקדמי של המכנס ואני מודדת לפי היד שלי. היד שלי נכנסת בזווית 90 מעלות לקו האלכסוני, אנכית לקו האלכסוני, ואני מסרטטת מסביב ליד שלי עם קצת עודף. אני מסרטטת מעגל, צורת חצי לב, איך שהתלמידות הצעירות שלי קוראות לזה. ככה, צורה אליפטית, חצי לב. ועכשיו שימו לב, אנחנו נגזור לפי הסימון החיצוני, לפי הסימון של הירך, את כל החתיכה הזאת. ועכשיו אנחנו נסמן שני פיקים, אחד בתחילת האלכסון ואחד בסוף האלכסון. מה הפיקים האלה מראים לנו? הם יראו לנו היכן לחבר כאשר הכיס שלנו כבר יהיה מחובר למכנסיים. הפיקים האלה יראו בדיוק את המקום של החיבור, עד איפה לתפור. עכשיו אני הופכת את הבד כמובן ועושה עוד כיס. חשוב מאוד להתאים את הפסים, זאת אומרת לא להתעקם כאן, ללכת בדיוק לפי הפסים ושלא יצא לכם כיס באלכסון. מאוד מאוד חשוב גם בחלק הזה של הכיס לשמור על הזווית הנכונה של הגזרה. נקרא לדבר הזה
גזרה לצורך העניין הספציפי שלנו. עכשיו אני גוזרת בדיוק אותו אחד, ואלה יהיו החלקים האחוריים של הכיס שלנו. עכשיו אנחנו נגזור גם חלקים קדמיים. החלקים הקדמיים של הכיס הם יהיו החלקים שלא רואים אותם, בעיקרון הם באים בחלק הפנימי של הכיס, כאן מקדימה, והם צריכים להיות בדיוק הגודל והצורה, בדיוק הכיס הזה, פחות החלק המסומן, פחות המשולש הזה הקטן. ולצורך העניין ניקח כל סוג של בד, כל בד דק, אני בכוונה קצת מתפרעת פה עם הדוגמה והשילוב צבעים. זה יכול להיות מגניב בעיניי, אבל שוב עניין של טעם. אז כשאתם מזמינות את המכנסיים הצרות המוכנות למידה שלכם, אז תוכלו באמת לבקש מה שבא לכם, כי יש כל מיני שאריות. הנה עוד שימוש לשאריות בדים. יש כל מיני שאריות. הרעיון של הפנימית הזאת, למה היא תהיה בבד אחר? הרעיון הוא שהפנימית הזאת של הכיס תהיה פנימית דקה ולא תפריע, לא נרגיש את העובי של הכיס בחוץ, כן? שלא ייראה ולא יובש. אז אנחנו פשוט עושים את זה מבד נעים ודק כלשהו. אני מקפלת ומהדקת עם הסיכות את הקיפול, שלא יפריע לי בגזירה, ואני פשוט גוזרת את אותה הצורה, בלי עודפים כמובן, בלי תוספות לתפרים, כי כבר כאן מדובר בברוטו, וגם בכיס שאני גוזרת עכשיו, בפנימית, גם מדובר בברוטו, אז שניהם על אותו הקו, ושניהם באותו הגודל. שימו לב, ברגע שיש לנו את החלקים של הכיס, אנחנו נתחיל לחבר אותם. אני מפרידה בין החלקים של הכיסים, ואני מתחילה לחבר. קודם כל, יש לנו את החלקים הקדמיים של המכנסיים, שהרגע חיברנו. אני מניחה אותם עם הפנים אליי, עם הצד היפה אליי, ואני לוקחת את הפנימיות שלי של הכיסים, מה שגזרתי מהבד הדק, ואני מחברת אותם עם סיכות, רק את האלכסון, שימו לב, אך ורק את הפס הזה. אני שמה 3 סיכות, מי שזקוקה לסיכות. אם מדובר בבד שנמתח באיזושהי רמה, אז כמובן שרצוי לקבע אותו עם סיכות, ובכלל אם יש לכם חשש, מדובר פה בגזירת אלכסון, אז הכיס יכול להימתח בזמן שאנחנו מתעסקות איתו, לא כדאי. אני שמה תמיד סיכה ראשונה בהתחלה, סיכה שנייה אני שמה בסוף, האלכסון, איפה שהפינה, ועוד אחת באמצע, וככה אני יודעת שהגדלים אצלי לא השתנו תוך כדי שתפרתי, שום דבר לא נמתח ולא יתארך. זה זוג אחד נחמד של הקדמיים. ועכשיו אנחנו נחבר באותה הזדמנות גם את האחוריים. אז רגע, תכף אני אראה את התפירה שלהם. יש לנו את המכנס האחורי, 1, 2, ויש לנו את הכיסים שלנו עם הסימונים, עם הפיקים. אז ניקח יפה ליפה, ונניח על הצד של החלק האחורי, גם כאן שימו לב, הכיס הולך באלכסון, זאת אומרת, כשהכיס יתקפל לכיוון הרצוי, לכיוון המוכן שלו, אז ייווצר כאן קו אלכסוני של המותן, קו אחיד, ולכן לא להיבהל מהעודף כביכול, זה קורה להרבה בנות בשלב הזה, אז אני אומרת את זה בתור תשובה לשאלה נפוצה. ואני מהדקת עם 3 סיכות גם כן. שימו לב שאנחנו נתפור רק עד הפיק, רק עד הסימון. לשם כך עשינו את הפיק, שיהיה לנו מובן עד איפה מתחבר הכיס בשלב הזה. ואת הכיס השני גם יפה ליפה. פה כבר קשה להתבלבל, ברגע שאחד מחובר נכון, השני הוא כבר ברור מאליו. אותו הדבר, אנחנו נתפור עד הפיק,
שימו לב לא למתוח שום חלק בחיבור כרגע, כן? כדי שיצאו לכם חלקים שהם שווים באורך ובצורה. אוקיי, עכשיו אנחנו נתפור סנטימטר מהקצה, קודם את החלקים האחוריים, מול הפיק אני עוצרת ועושה חיזוק אחורה, אותו הדבר ברגל השנייה, ובחלקים הקדמיים אנחנו נתפור רק את קו האלכסון. גם כאן עם חיזוק, סנטימטר מהקצה, וכמובן ברגל השנייה אותו דבר. סנטימטר מהקצה, חיזוק בהתחלה, קצוות ביחד, ואני תופרת רק את המעגל. עד הפינה. את הכיס השני כמובן אותו דבר. עכשיו אני עושה עיבודים, אני ספציפית עושה אוברלוק, אבל אפשר גם לעשות זיגזג כמובן, אם יש לכם רק מכונה ביתית. אני עושה אוברלוק מסביב לכיס, זאת אומרת רק על החלק שתפרנו הרגע, על המעגל. שני הכיסים כמובן אותו הדבר, החלק הזה. תפר השטחה פנימי נועד א' להחזיק את הבטנה בתוך הכיס ולא לתת לה לבצבץ החוצה, וב' הוא נועד גם להפוך את הדופן לדופן חדה, זאת אומרת שזה יתקפל, תהיה פה דופן חדה ולא עגולה, כמובן שגם גיהוץ עם קיטור עושה את אותה עבודה. לכן אמרתי שזו אפשרות בחירה. אני בוחרת כן לעשות את זה כי מדובר כאן בשני בדים מסוגים שונים. אז הבד הדל במיוחד, הדק מאוד, הפנימי, נוטה לבלוט החוצה, ואנחנו לא ממש רוצים את זה. תפר השטחה פירושו לשים את העודף, לכוון את העודף לכיוון ימין, לקפל אותו לימין, ולתפור עליו, כאשר אנחנו מותחות את הבדים לצדדים, משטחות אותם, כן? מכאן תפר השטחה. זאת אומרת, התפר הזה של החיבור שעובר כאן אמור להיות מתוח. ועשינו תפר השטחה. בתפר השטחה אין צורך לעשות חיזוקים, כי התפרים בעצם, הקצוות נכנסים תכף אל תוך התפרים של החיבורים הבאים. בשני המכנסיים כמובן, בשני הכיסים אנחנו נעשה את התפר הזה. הנה הוא נראה ככה, ומבחוץ לא רואים אותו, אנחנו רק נגעץ ויהיה לנו דופן מושלמת של כיס. אז עכשיו באמת אפשר לחבר תפר צד. ניקח את הכיס, נקפל אותו עד הפיק ונשים עליו סיכה. הנה שמתי כאן סיכה במקום של הפיק, וכאן שימו לב אני מיישרת ויש לי רגל שלמה, חלק קדמי חלק אחורי, ועכשיו אני מיישרת כאן את החלק של הכיס ומכסה עם החלק האחורי את החלק הקדמי. ולמעשה מה שאנחנו עושים, אנחנו ממשיכים את התפר של הצד, התפר שמחבר עד כאן את הכיס, הוא יהיה, ההמשך שלו יהיה תפר צד שיחבר את הצד של המכנס. אני שמה סיכות. כמובן שהחלק האחורי יש לו צורה אחרת מאשר לחלק הקדמי.
אז לא להתרגש מזה שהם לא מתאימים באופן טבעי, צריך להתאים. זאת אומרת, לשים קצה לקצה, ואז לשים סיכות לכל האורך, ואז אנחנו פשוט נתפור כאן קו ישר. ואנחנו נתפור כאן פשוט סנטימטר מהקצה, בשתי הרגליים כמובן אותו דבר. אז עכשיו, אחרי שתפרתי את התפרים של הצדדים, שמחברים בעצם חלק קדמי עם חלק אחורי, עכשיו אני פורסת ושמה סיכה כאן כדי לתפוס את הכיס. הנה אני מראה. זה קורה לנו בעצם, זה מתקפל לנו באופן טבעי, ואנחנו נביא את הכיס התפור עם התפר הדגשה שלו, כאשר הדופן המקופלת פה של הכיס, של הקו החיצוני של הכיס, הדופן פה נוגע בפיק. מביאים עד לפיק, שמים סיכה כדי לקבע את הכיס במצב הנכון. ועכשיו הגיע הזמן לתפור את התפר הפנימי, פנים הרגל. אני מביאה פינה לפינה, שמה סיכה ראשונה. בשלב הזה חשוב לי לציין שהחלק הקדמי והחלק האחורי הם לא אותו דבר, לא אותו דבר ברוחב, לא אותו דבר בצורה. המטרה שלנו היא לתפור קצה לקצה, פשוט לקחת את הקצוות של הבדים ולשים אותם ביחד ולתפור סנטימטר מהקצה. זה הרעיון. תסמכו על עצמכם שכשגזרתם, גזרתם נכון, אין דרך אחרת. ובעצם אנחנו יוצרים ככה רגל שלמה אחת, ואותו הדבר כמובן אנחנו נעשה ברגל השנייה. נתפוס כאן את הכיס עם סיכה במקום, ככה נראית הרגל הפרוסה שלנו, וככה אנחנו נתפוס פה פינה לפינה בחלק הפנימי של הרגל. ונשים סיכות ונתפור גם כאן סנטימטר מהקצה. אני אראה גם את התהליך של איך אני תופרת בלי לאפשר לחלק הקדמי להימתח בעצם. אני מצופפת טיפה את החלק הקדמי. קשה לקרוא לזה מותחת את החלק האחורי, אבל אם תרצו לקרוא לזה ככה, אז כן, אז אפשר לקרוא לזה ככה. אני יותר בכיוון של מצופפת את החלק הקדמי. ממש אראה את זה בקירוב. אני אראה לכם ממש בתקריב. בצורה כזאת לא מאפשרת יצירת כפלים או קיבוצים בחלק הקדמי. כי זו הנטייה הטבעית של הבד, מן הסתם הקצוות שלו נמתחים. אבל אנחנו לא נוכל לאפשר זאת, אז אנחנו טיפונת נמתח ממש כזה בקטנה את החלק האחורי, ונצופף את החלק הקדמי בעיקר. אני רואה שאני מגיעה לסיכה, אז עדיין יש לי קצת עודף, אז אני אשחרר את הסיכה, אבל אני לא אאפשר לעודף הזה להיגרר הלאה. כן, אני אצופף ואני אמתח.
כדי לפזר את כל העודף הזה על פני השטח, וככה ייווצר לנו פה חלק ישר ומושלם. הסיפור הזה דורש לא רק מיומנות, אלא גם יחסים טובים מאוד עם המכונה שלכם. זאת אומרת שאתם יכולות לסמוך על המכונה שהיא תחזיק את המתיחה. זאת אומרת שהיא תקדם את הבד למרות שאתם כביכול מושכות לכיוון ההפוך מההתקדמות. אז כן, מכונה תעשייתית עושה את העבודה כי היא גם כבדה וגם עוצמתית, מושכת בעוצמה, אבל גם מכונות ביתיות טובות, כאלה שהם לא ממש צעצועים כלילים וחלשים, אז הן עושות את אותה עבודה נהדר. ובצד השני, בחלק של פנים הרגל, אנחנו נעשה את אותו הדבר. תראו, מאוד מאוד חשוב כשאנחנו מחברים את המכנסיים לוודא שהרגל לא מסובבת. זאת אומרת, התוצאה הסופית, אני אראה צד אחד שהוא כבר מוכן, התוצאה הסופית אמורה להיות כזאת, כן? החלק האחורי של המכנס רחב יותר כמובן, והחלק הקדמי יש לו בליטה. במקרה של המכנסיים הספציפיים יש לו כבר בליטה בברך, אבל הצדדים, שימו לב, הצדדים הם ישרים, זאת אומרת אין עיוות של הפס. התפרים של הצד ושל פנים הרגל לא מסתובבים לשום כיוון. חשוב מאוד, כן? שהרגל תיראה ישרה. אני אראה איך עושים את זה. בעיקרון חוקי לחלוטין, במידה ומדובר כמו כאן במכנסיים שגזורים באלכסון של הבד, כמו החלק הקדמי של המכנסיים האלה, אז אנחנו עושים בעצם פעולה פשוטה. כשאנחנו מתחילים לחבר, שוב אנחנו סומכות על עצמנו שגזרנו הכל נכון. אז אנחנו נשים את הסיכה הראשונה בהתחלה ואת הסיכה השנייה נשים בסוף או ההפך, ואז נמתח קצת. במקרה שלנו מן הסתם נמתח את החלק האחורי, כי החלק הקדמי של המכנסיים מתיח וגמיש בעצמו, אז אסור לנו למתוח אותו, אחרת יהיה לנו טוויסט ברגל. אז אנחנו נמתח באופן טבעי ונפזר את כל הגל הזה שנוצר מקדימה עקב כך שהמכנסיים בעצם גזורים באלכסון של הבד. אז אנחנו, כן, סליחה, אני צרודה ממש. אז אנחנו בעצם נפזר את העודף על פני השטח בזהירות. תוך כדי תפירה אנחנו נמתח קצת את החלק האחורי. אותו הדבר נעשה בחלק של פנים הרגל. פשוט ניקח סיכה ראשונה וסיכה אחרונה, ואז אנחנו נראה ששני החלקים תואמים לחלוטין. זה מה שאמור לקרות. אם גזרנו נכון, אם בדקנו את עצמנו אחרי הגזירה שתפר צד ותפר פנים הרגל תואמים מקדימה ומאחורה, ושגזרנו בכיוון הנכון, בכיוון המתוכנן של הבד, אז זה אמור להיות נכון וקל לביצוע. עכשיו נעשה עיבודים לכל התפרים. זה אומר לתפר צד החל מהחלק הזה של הכיס, שהוא חלק מחיבור הכיס, ועד למטה. מי שמשתמשת באוברלוק אז נהדר, ומי שמשתמשת בזיגזג של המכונת תפירה, אז קודם כמובן ליישר ולגזור אם יש לכם עודפים מיותרים, ולהגיע למצב שיש לכם עודף של
סנטימטר בלבד, אפשר אפילו פחות, 0.7, 0.8. וכמובן אותו הדבר בתפר פנים הרגל. אותו הדבר כמובן במכנס השני. ועכשיו יש לנו מכנס ועוד מכנס. ניקח אחד מהם ונהפוך אותו ככה שהצד היפה יהיה בחוץ, ונדחוף אותו אל תוך השני. זאת אומרת, יפה ליפה. שימו לב, הסיכות שמחזיקות את הכיס בקו העליון, בקו המותן, שהוא עדיין לא מעובד, הסיכות האלה נמצאות במקום, לא הזזנו אותם, הם עדיין מחזיקות את הכיסים. עכשיו נניח את המכנסיים אחד בתוך השני בצורה כזאת. ניקח את התפרים ככה אחד מול השני בצורה כזאת, ונשים כאן סיכה. אני בדרך כלל לא שמה סיכה על התפר עצמו, מפנה את התפר אחורנית בתפירה, אבל לא שמה סיכה על התפר עצמו, כדי לא ליצור עובי מיותר ולא לגרום למכונה לקפוץ קפיצה חדה מדי מעובי לדק או ההפך. גם אם מדובר במכונה חזקה ועמידה בתקריות כאלה, אין שום צורך לאתגר אותה כשאין באמת צורך, מכיוון שהמכנסיים האלה עשויים אצלנו כאן מבד מאוד מאוד גמיש שיש לו לייקרה לרוחב, כמו שאמרנו בהתחלה, אז אנחנו לא נצטרך כאן שום סגירה, והמכנסיים האלה יהיו בעצם, יתלבשו עלינו כמו טייץ, פשוט נמשוך אותם ונלבש והם ימתחו ויחזרו לצורתם הקודמת. אז אני פשוט שמה סיכות ואני תופרת את כל המעגל הזה סנטימטר מהקצה. שימו לב, גם במקום האסטרטגי של מפגש בין התפרים, כן? שזה בעצם הנקודה בין הרגליים, איפה שהתפרים של פנים הרגל נפגשים. אז גם בנקודה הזאת, לא לרדת, יש לה, לאלה שמתחילות בתפירה, אז יש נטייה לרדת ככה לאפס ואז להמשיך, אז לא. אז להמשיך עם אותו הסנטימטר, ממש עם אותו המרחק מהקצה. הכוונה היא לסנטימטר מרחק מקצה הבד, מהקצה הגזור. אז להמשיך באותו המרחק, כדי שהתפר הזה יהיה אחיד, זה ישמור לכם אחר כך על המכנסיים שלא יקרעו לאורך זמן. כמובן שעושים גם עיבודים מסביב אחרי שעשינו את התפר. עכשיו נהפוך את המכנסיים לצד היפה, והנה יש לנו צורה. כבר רואים את המכנסיים ממש. זה השלב למדוד. אם לא מדדתם עדיין רגל כדי לראות שזה באמת הגודל, הצורה, ואכן יוצא מה שהתכוונו, איך לא? אז אם לא מדדנו לפני, אז זה הרגע למדוד את המכנסיים כדי ליהנות ולוודא שהכל טוב. זה גם הרגע לגהץ, מי שרוצה ממש להקפיד על שלבי הגיהוץ, אם כי במכנסיים הספציפיים האלה, בגלל שהם סמי לוז מה שנקרא, למרות שהם עשויים מבד אריג, אז גם אם נגהץ בסוף לא יקרה שום דבר. זה סתם אני מגלה לכם כזה משהו לא חוקי גם כן. באופן חוקי אנחנו אמורים לגהץ שלב. זאת אומרת, כל שלב בתפירה עוצרים ומגהצים, כי ככה התפרים יוצאים שטוחים ומושלמים, ובעצם גם המפגשים בין התפרים יוצאים שטוחים ומושלמים בגיהוץ שהוא שלב.
אז כן, אז אנחנו כאן נוכל להתגבר על זה, כי מדובר גם בסגנון וגם בסוג בד, שטיפה סלחני איתנו בקטע הזה, בגלל הלייקרה בעיקר. עכשיו אנחנו ניקח ונגזור לנו חגורה, שבמקרה הזה היא תהיה חגורה פנימית. עכשיו אני החלטתי כאן שאני פשוט עושה את החגורה משני חלקים. אני גם אסביר למה. אני עושה חלק קדמי חצי היקף מותן, זאת אומרת אני גוזרת עכשיו את הבד בצורה כזאת, עם המתיחה עם הכל. אני גוזרת חצי היקף מותן, אפילו לא מוסיפה לתפרים, כי מדובר כאן במתיחה מטורפת, ואנחנו טיפה נמתח. הנה, לקחתי 35 סנטימטר אורך, סימנתי, ואני גוזרת כאן חתיכה שהיא ברוחב. אנחנו נפרגן כאן וניתן רוחב 8. הנה עוד לייפהאק, אני לא מסמנת 8 רוחב לכל אורך הפס, אלא פשוט גוזרת קטע ואז מתחילה לקפל. עכשיו אני גם משתמשת באמרה כחלק מעובד, ופשוט ממשיכה לגזור עד הסוף. ועכשיו אנחנו בעצם נתחיל לחבר. עכשיו יש לנו שתי אופציות. אופציה אחת היא למתוח פשוט את החלק הזה, והוא טיפונת יקבץ. ואם תשאלו אותי, יקבץ את החלק הקדמי של המכנסיים, כן? אם תשאלו אותי, אני הייתי מדגישה כאן את הפס עם כפלים. זאת אומרת שאני עושה כאן כפל של 2 סנטימטר פנימה, וגם עליו שמה סיכה, מקבעת אותו עם סיכה. הכפל יבוא לאורך התפר אמצע הקדמי, תפר הברך שלנו, שבהמשך הוא גם יוצר את הקיבוץ ברכיים. וככה בצורה כזאת אני אניח עכשיו את הפס עם החלק הגזור, לא עם החלק של האמרה, עם החלק הגזור. שימו לב מה אני עושה, אני מניחה אותו כאן איפה שהתפר צד, משאירה סנטימטר אחרון לתפירה, אחר כך לחיבור עם החלק האחורי, סיכה ראשונה, סיכה שנייה באותו המקום מהצד השני, מותחת קצת. האמת היא שהכי נכון זה לסמן אמצע של הפס. הנה סימנתי אמצע, הנה פיק, ועכשיו אני יודעת לשים סיכה גם באמצע, בתפר האמצעי, אמצע קדמי, וככה אני אדע גם לתפור את זה בצורה ממש ממש מושלמת, עם קצת מתיחה של הפס. ממש ממש קצת מתיחה ממש ממש עדינה של הפס. אפשר להכניס לתוך הכפל יותר מסנטימטר, זה עניין של רצון שלכם, של עיצוב מה שנקרא, מה שתרצו, כדי שלא יצאו קיבוצים בכלל, או שיצא פחות קיבוצים. שמתי סיכות. עכשיו אני הולכת לשים סיכות גם על החלק האחורי. באותו האופן אנחנו נשאיר כאן, נניח אותו פנים לפנים, את הקצה הגזור. אני שמה סיכות כאן, משאירה את החלק של הסנטימטר האחרון לא מחובר, כדי שנוכל לחבר אחר כך את התפר. מה הקטע בלעשות את זה בשני חלקים? החלק האחורי מקבל גומי, והחלק הקדמי לא מקבל שום דבר. זאת אומרת, החלק הקדמי, החגורה תהיה ישרה. אמצע. ונתפור כאן סנטימטר מהקצה. את החלק האחורי בנפרד, ואת החלק הקדמי בנפרד. ועכשיו נתפור את החלקים
סנטימטר מהקצה. שימו לב, כמו שאמרנו, שאנחנו לא נתפור את הסנטימטר הראשון של הפס ואת הסנטימטר האחרון. משאירים אותם לחיבור בין חלק קדמי לחלק אחורי. השארתי גם פה סנטימטר באוויר לחיבור אחר כך, ועכשיו אני מנתקת וקופצת לחבר את החלק הקדמי באותו האופן. ועכשיו אנחנו נקפל את החלק האחורי, נקפל בצורה כזאת את העודף של התפר כלפי מעלה ואת קו האמרה או הקצה. במידה והשתמשתם בבד אחר, גזרתם בעצמכם, אז את קו הקצה אנחנו נקפל, קו הקצה המעובד במקרה הזה, כן, נאבד אותו עם אוברלוק או זיגזג, נקפל אותו פשוט מעל ונשים סיכות. עכשיו, הייתי ממליצה, מי שמצליחה לשים סיכות מבחוץ, זאת אומרת לקפל בצורה כזאת, כלפי מעלה, לחסות ולשים את הסיכות מבחוץ, כדי לראות, או אפילו למדוד, למי שלא סומכת על העין, למדוד שהפס שיוצא לכם יוצא ברוחב אחיד. הרוחב אמור להיות ברוחב הגומי שאנחנו נכניס, זאת אומרת 3, 3.5, 4. במקרה שלי זה יהיה גומי של 3, כי גזרתי 8 סנטימטר רוחב של פס, ואז תפרים וקיפולים, ונשאר לנו פה רוחב של 3 סנטימטר לגומי. אז אני מקפלת בצורה כזאת, ואני הולכת לתפור כאן מילימטר מהקצה, תפר מבחוץ מילימטר מהקצה. אני תופרת אותו מדויק, החל מהתפר צד ועד לתפר צד בצד השני. מילימטר מהקצה, כמו שאמרנו. ועכשיו השחלתי גומי ברוחב של הגב עם המתיחה, זאת אומרת קטע שהוא ממש ברוחב רק של הגב, רק של המותן בגב. הנה, השחלתי את הגומי, ועכשיו אני הולכת לתפור את הגומי בקצוות, כאן וגם בקצה השני, כדי לתפוס אותו, כדי שלא יברח, לפני שאני מחברת את החלק הקדמי של החגורה. חיברתי צד אחד כאן, ואני הולכת להתקדם כאן עם ההשחלה של הגומי ולחבר את הצד השני ברגע שהוא מגיח החוצה. הנה הוא מגיח, אני תופסת אותו, את הגומי, ובמקום הסיכה תופרת עליו תפר קדימה אחורה. רק כדי לתפוס אותו, לקבע אותו לבד של החגורה. עכשיו אנחנו נעשה דבר כזה. ניקח טיפה. אנחנו ניקח, שימו לב, את החלק הזה, נקפל אותו יפה ליפה וניישר. זאת אומרת שהקצוות של החלק הפנימי יהיו ביחד, הקצה הפנימי והקצה החיצוני. יישרתי ככה. עכשיו אני גם מקפלת את החלק הפנימי מעל, זאת אומרת בצורת סנדוויץ'. החלק של הגומי, החלק האחורי יחד עם הגומי נמצא בפנים, ושני החלקים, שני החצאים של החלק הקדמי עוטפים את הגומי משני הצדדים.
ואני הולכת לתפור את זה בצורה כזאת, בצורת סנדוויץ', חבילה, סנטימטר מהקצה. אוקיי, יש לנו את החבילה שלנו תפורה, ועכשיו שימו לב מה קורה. כשאני הופכת, יש לנו את החלק האחורי תפור כבר לחלק הקדמי. אותו הדבר כמובן אני הולכת לעשות בצד השני. אני אקפל את הקצוות ביחד, אעטוף איתם עם החלק הקדמי את החלק האחורי כולל הגומי בפנים, אתפור כאן והפוך. סנטימטר מהקצה, לא פחות. אל תתפתו לתפור את החלק הזה בקצוות, כי הוא לא יחזיק. והנה, הפכנו, ויש לנו גם חלק אחורי וחלק קדמי, תפורים יחד. זה הגב, וזה ההמשך קדימה. עכשיו אנחנו נצטרך פשוט לשים סיכות באותו האופן על החלק הקדמי. זאת אומרת, לקפל את העודפים הפנימיים של המותן כלפי מעלה, לחסות עם הקצוות של החגורה, עם הקצוות הפנימיים של החגורה, המעובדים או האמרה כמו במקרה שלנו, לשים סיכות ולתפור כאן מילימטר מהקצה. שימו לב, תקפידו בבקשה שהחלק של העודפים יופנה כלפי מעלה, כי ככה כשנתפור, אז נתפור גם על העודפים, וככה התפר יצא ממש יפה, כמו שיצא לנו בגב, בדיוק אותו הדבר, כן? עבה וקרנצ'י ומושלם. אני מראה איך אני תופרת את החלק הזה. הלכתי קצת אחורה. שימו לב להקפיד כאן על מתיחה אחידה של החגורה, כי מדובר כאן בבד מתיח, בפס מתיח, והפסים כאן, הבד כאן עלול להתעוות, אז אנחנו יכולים לראות את זה לפי צורת הפסים, לפי הכיוון של הפסים. לכן בהחלט שווה למי שיש קצת ניסיון או הרבה ניסיון, אבל בכל זאת מי שרוצה לבטח את העניין הזה של השלמות, אז שימו סיכות. ולא לשכוח למתוח קצת תוך כדי תפירה. טוב, זה יקרה בעצם באופן טבעי כאן. אי אפשר למנוע את זה, אפשר לעשות את זה בדרך אחרת. נהיה חייבות למתוח כאן כדי שיצא תפר מושלם. אני טיפה גולשת לחלק האחורי שוב ועושה חיזוק כדי שהצדדים יתחברו לנו בצורה טובה. מנקים את החוטים, ומה שנשאר לנו עכשיו זה למדוד, לוודא שהכל תקין ונכון. ובנוסף אנחנו גם נעשה לולאות של חגורה כדי שנוכל להשחיל חגורה. אני אראה איך עושים את זה. ואחרון חביב, כמובן עיבודים של הלמטה ומכפלות. עכשיו אנחנו ניקח פס. הפס צריך להיות אורך של לולאה אחת פלוס 2 סנטימטר לתפירה. זאת אומרת שאם הלולאה שלי, אני רוצה שהיא בסופו של דבר תהיה 4 סנטימטר,
אורך, אז אני צריכה לקחת לולאות של 6, ומינימום 5 לולאות. 6 כל לולאה, 5 יחידות, 6 כפול 5, 30 סנטימטר, מינימום פס. אתם רוצות לעשות יותר לולאות, או שכל לולאה האורך שלה יהיה יותר מ-4 סנטימטר, אז תחשבו בהתאם. אורך לולאה פלוס 2 סנטימטר לתפירה, כפול כמות הלולאות. ואני מקפלת בצורה כזאת. אני לוקחת את הרוחב, גם רוחב של לולאה דרך אגב, זה עניין של טעם ושל עיצוב מן הסתם, החלטה שלכם. אני עושה לולאה של סנטימטר וקצת, זאת אומרת לקחתי 4 סנטימטר רוחב של פס, ואני תופרת בקצה. עכשיו אני אחלק את הפס הזה ל5 חלקים שווים, והנה יש לי את החתיכות החמודות שלי ביד, ועכשיו אני הולכת לחבר אותם. אני אתחיל עם תפר אמצע גב. אני אקח את הלולאה שלי, אני אשים אותה יפה ליפה, כן, יש לה צד יפה, נראה לי שזה הצד היותר יפה שלה. אני אניח אותה ככה, ממש ממש מתחת לקו התפירה של החגורה שלי. ואז אני אתפור את הלולאה, ככה הנחתי אותה כלפי מטה, אני אתפור אותה קדימה אחורה, ושוב קדימה ושוב אחורה, כדי שהיא תהיה מחוזקת היטב. עכשיו אני אקח גם שתי לולאות נוספות, ואותם אני אמקם היכן שהכפלים או התפרים של האמצע ברך, בחלק הקדמי, ואני אתפור אותם באותו אופן. את השנייה אני אמקם בצורה סימטרית כאן. אוקיי, תפרנו 3. עכשיו את שתי הלולאות הנותרות אנחנו נמקם באמצע. אם אני לוקחת את הלולאה הקדמית ואת הלולאה של אמצע הגב, אז משהו כמו באמצע, זאת אומרת 2-3 סנטימטר אחורנית מתפר צד של המכנסיים, אנחנו נמקם את הלולאות הנותרות. הם עדיין יהיו על הצד של הגוף, טיפה אחורנית, ונתפור אותם באותה הצורה. עכשיו כשכל הלולאות מחוברות, אנחנו נתחיל לחבר את הלמעלה שלהם. קח את הלולאה, אני אקפל אותה בצורה כזאת. עכשיו יש לי שתי דרכים. אני יכולה להיכנס מבפנים בצורה כזאת, ולתפור אותה כאן, ממש ממש מבפנים, ואני יכולה גם לתפור אותה מבחוץ. אני בוחרת לתפור אותה מבחוץ. אגב, זה גם תלוי בעובי הבד שלכם, בעובי של כל החבילה שנוצרת פה. ייתכן שלמכונה שלכם יהיה קצת קשה לעמוד בזה, וייתכן שלא. אז ההחלטה היא גם החלטה עיצובית. היתרון של הלולאה שנתפרת ככה, כמו שאני תופרת עכשיו, היא שהיא כבר מופנית כלפי מטה. זאת אומרת, התפר משטח את הלולאה כלפי מטה, ולא נותן לחגורה שנשחיל לקפוץ כלפי מעלה. אגב, מכונה לפעמים לא כל כך אוהבת את העובי, וגם רוורס, אז החוט פה קופץ החוצה. אכן, אם זה קורה לכם יותר מדי, פשוט תשתמשו בשיטה של הסבתות. מה הסבתות עשו? כשלא היה רוורס במכונות, טיפ, פשוט מסובבים את הבד. אני אראה איך עושים את זה. פשוט תופרים כל הזמן קדימה. מסובבים את הבד במקום
לעשות רוורס. ממש כמו בכביש. פרסה. מחט פנימה והסתובבנו. ואחרון חביב ביותר, אחרי שעשינו אוברלוק או זיגזג בקצוות של הרגליים למטה, אנחנו נקפל 1.5 סנטימטר או 2 בצורה כזאת ונתפור. נתפור את המכפלת גם ברגל השנייה כמובן, וגיהוץ להשטחת כל הדברים כולל המכפלות. כמובן ניקיון חוטים אם יש צורך, וסיימנו. והנה המכנסיים שלנו, הכל מוכן, נשאר לגהץ וליהנות.